חברת רדת מייצגת את חברת נרדה בישראל. אנחנו מוכרים את מוצרי הסייפטי שלהם, שזה הרדמנים לטובת התראה באנטנות, יש את ה-SRM-3006 שהוא לטובת מדידת קרינה בצורה סלקטיבית, ויש לנו את ה-NBM והפילמן המוצר החדש לטובת מדידת קרינה בווידבנד. אז מה הסוגי קרינה שהייתי רוצה להציג? יש את הקרינה הרדיו-אקטיבית, יש קרינת אור, יש קרינה מגנטית, שאנחנו רואים אותה מעמודי חשמל, מרתחות, שעונים, מנועים, ויש את הקרינה של RF שמגיע ממקורות שידור שונים, טלפון סלולרי, מקאמים ותחנות שידור. מבחינת קרינת RF, אז היום אנחנו עובדים בישראל לפי תקן ICNIRP 1998 או תקן מתקדם יותר, ואנחנו משתמשים במדידה במוצרים של נרדה בוולטמטר ובוואטמטר בריבוע לפי הדרישות שנדרשות בארץ. מבחינת מדידת ווידבנד, אז כאן הפילמן החדש, זה ה-NBM, הפילמן החדש פשוט נותן לנו מסך יותר, עם יותר פרמטרים ויותר נוח למדידה. ה-SRM הוא מוצר שעושה מדידה סלקטיבית, יש לו את הפרוב, ועדיין ניתן להתמקד על אזורים מסוימים בתחום שהפרוב תומך לטובת המדידה. יש לנו פה את כל המנעד של הפרובים, פה הפרובים עד 6G גם מבחינת RF, ויש לנו את הפרוב לקרינה, מדידת קרינה מגנטית. יש לנו גם את ההרחבה של הפרובים החדשים לטובת ה-5G ו-4G, שנותנים לנו גם מדידה אומנידירקשונל, שזה מדידה כוללת, וגם מדידה כיוונית. מבחינת ה-SRM יש לו הרבה טולים בפנים, מובנים, שמגיעים עם המוצר, זה הספקטרום אנלייזר, וכמובן יש אופציות נוספות, אבל הספקטרום מגיע וה-Level Recorder מגיע, ומבחינת מדידה של ערוץ מסוים ברוחב סרט, ויש את ה-Safety Evaluation שמזינים טבלה ועושה מדידה של כל הערוצים ונותן גם תוצאה נוספת. ניתן לרכוש את הסקופ או מדידות לתחום הסלולר. הייתי רוצה כרגע להציג וידאו שמציג את צורת העבודה של ה-SRM. אז אנחנו רואים פה את ה-SRM עצמו, הוא כרגע מסתכל על אפיק טלוויזיה. הייתי רוצה קודם כל להראות, אנחנו רואים פה גם את הפרוב שלו, אנחנו רואים פה את הפרמטרים של הפרוב, שזה מ-420 מגה עד 6 ג'יגה. אנחנו רואים פה כרגע אפיק טלוויזיה בתדר 538 מגה, ברוחב סרט לערך של 7 מגה, זה אפיק דיגיטלי של עידן. אנחנו רוצים פה להציג את היכולות שלנו, אז כרגע לדוגמה אנחנו נציג מרקר ומראים שניתן לראות את התוצאה בנקודות מסוימות שאנחנו רוצים להסתכל. אפשר לעשות לדוגמה אבלואציה שמסתכלים על מה שקיים בספקטרום ולמדוד את הפיקים, אבל צריך להגדיר threshold, כי אם threshold גבוה מדי לא נראה פיקים. אז הורדנו פה את העוצמה ל-1.25 מיליבולט למטר, ואז אנחנו מקבלים מדידה של פיקים. בואו נחזור חזרה לספקטרום. אם אנחנו חוזרים לספקטרום, אז יש לנו דברים נוספים. אפשר לדוגמה כרגע לעבור ל-Level Recorder. ה-Level Recorder מסתכל כרגע על התדר שאנחנו הצבענו ועל רוחב סרט שבחרנו, שבמקרה מתייחס להפיק הטלוויזיה ומודד את העוצמה שלו. אנחנו יכולים כמובן להרחיב את רוחב סרט לרוחב סרט גדול יותר, ואז יתווסף לנו גם הרעש מעבר לאזור של להפיק טלוויזיה, וזה הטוטל מדידה של התוצאה. נחזור בבקשה לספקטרום עצמו, ואז אנחנו יכולים לראות שניתן גם להציג בספקטרום ביוניטים שונים. כלומר, אם אנחנו נסתכל, אז אפשר לבחור מבחינת היוניטים הרבה סוגים. אנחנו נעבור כרגע ל-DBM, שזה ספקטרום רגיל, ואנחנו רואים פה כרגע את התוצאה ב-DBM, ובאמת רואים שהעוצמה של האפיק טלוויזיה מאוד מאוד נמוכה יחסית. בואו נעבור גם ל... תצורה נוספת שמשמשת בסייפטי, מדידות סייפטי, שזה בוואט למטר בריבוע. כמובן שיש עוד אופציות נוספות בספקטרום, אבל אנחנו לא נתייחס לדבר הזה, ונחזור כרגע לסיים את המפגש שלנו, שסך הכל יש פה פרטי קשר, וניתן ליצור קשר איתנו ברדת, ונשמח לתמוך בכם בכל נושא, בנושא של מדידות סייפטי. תודה ולהתראות.